בקולנוע הבריטי, ההיסטורי, פה בחצור. והקולנוע הזה ידע הרבה אירועים של טייסת 105, אך סמלי שהיא עושה עוד אירוע, לא סתם עוד אירוע, בעצם 70 שנה כאן, בקולנוע הבריטי הזה של מלחמת העולם השנייה. אנחנו נמצאים כאן במין שיטה של עוגת שכבות. אני אתן את הבצק, ואז עם שלוש שכבות מאוד מתוקות מעל הקלטית של הבצק. מה הקלטית של הבצק? כמובן, ההתחלה. ואם אני יכול רגע כאן עבורכם לייצג את ההתחלה של טייסת 105, אני אלך על הדמות של המייסד. אני אלך... עד שתיים? זה חזר לעבוד. האמת שאני יכול גם בנטורל. אני אלך על הדמות של המייסד. עד שתיים? תודה. אלוף משנה במילואים מנחם בר, זכרונו לברכה. אנחנו בצהל מציינים השנה, במיוחד בשבועות האחרונים, 80 שנה לפלמ"ח. מה זה מנחם בר? זה מנחם ברנשטיין מכפר יהושע שהולך לפלמ"ח ומבקש עם עוד כמה חברים שיתנו להם אוהל נפרד לאלה שרוצים להיות טייסים. חשבו שהם משוגעים. מה, הם ירדו מהפסים. וככה מהדבר הזה תקום מחלקת הטייסים או מחלקת הטייס של הפלמ"ח. והחבר'ה האלה יטוסו במלחמת העצמאות כטייסים של מטוסים קלים, ויעשו מתקדם בתום מלחמת העצמאות על הרווארד, ויקבלו כנפיים בקורס מינוס אחת בתל נוף, מאי 1949. כלומר, גמר קורס טייס במונחים של היום, מאי 49, נהיה מפקד טייסת כעבור שנה, אוגוסט 50. זה נשמע לנו הזוי, אלה המונחים של אותה תקופה. איך הוא מגיע לעבודה? זה לא עבודה, זה שירות. מכפר יהושע על טרקטור. זאת אומרת, הטייסת קמה ברמת דוד, הוא נוסע מכפר יהושע, אבל אין פתח מכיוון כפר יהושע, אז הוא עושה. וזה בעצם שער כפר יהושע של רמת דוד. הנורמות, התפיסה, הגישה שלו לדברים, היא זו שבעצם תעבור ב-DNA, ופה קורה דבר מופלא. כעבור, זו טייסת ספיטפייר, טייסת כעם, טייסת שמכשירה חניכים, בקדש היא תהפוך להיות בזריזות רבה טייסת מוסטנג, ממש מוציאים את המוסטנגים מהנפטלין ומכינים אותם למערכה, ובמערכה הזו נופל מפקד הטייסת, רב סרן משה תדמור, מוניק מלניצקי. עם מנחם בר זה קורס מינוס אחת, מוניק מלניצקי זה קורס אחת, קורס שרוב בוגריו שורדי השואה, ופה הראו בסרט את הביקור בדחאו, הוא היה שורד של דחאו, משה תדמור, יש פה סמליות רבה בעניין הזה. והנה הטייסת הולכת לשוב לרמת דוד ולסגור את המעגל, וברמת דוד מסביב יש שדות בין המסלולים, ואת השדות האלה איבד בעין מנחם בר, גם כשהוא כבר לא היה יותר באוויר ובטיסה. והרוח הזו, החיבור לאדמה, החיבור לארץ הזו, החיבור למערכת הערכים, מלווה את הטייסת ב-DNA שלה עד עצם היום הזה, מהספיטפייר והמוסטנג, מטוסי הבוכנה, עם הריח המיוחד שמי שטסו עליהם תמיד מתארים. שמתי את הקלטית, שמתי את הבצק, אנחנו עוברים עכשיו אל עידן הסילון של הטייסת, אל שלושה אנשים יקרים, שכל אחד ייצג פה איזושהי תקופה, הייתי אומר איזשהו אירוע. זאת אומרת, אנחנו נעבור מצביקה רוזנברג, שמייצג את הטייסת בתקיפות ירושלים במלחמת ששת הימים, נעבור לדובי יפה שמייצג את הטייסת כמפקדה בשלג, מלחמת לבנון הראשונה, ואל קובי רגב שמייצג את הטייסת כמלחמת לבנון השנייה, כמפקדה במלחמת לבנון השנייה.
צביקה, סופר מיסטר, מלחמת ששת הימים, לא הרבה אנשים יודעים שטייסי קרב בחיל האוויר תקפו בירושלים. אגב, זה מתועד ממש בסרטים, רואים את התקיפה. זה נכון שטייסי קרב בחיל האוויר אי פעם תקפו בירושלים? זה נכון, בפעמיים, ובקהל יושב מפקד הטייסת דאז, יאלו שביט ידידי, והוא הוביל את התקיפה הראשונה בלילה. אני אומר בלילה בכוונה בסגנון הכהה של המילה, אבל לפני כן, תיתן לי להסביר שתי מילים על עצמי. איזה קורס אני? מה אכפת לכם שתדעו? אז כמו שנאמר, צביקה רוזנברג, בוגר קורס 46, מרץ 65. אחרי 4 חודשים של OTU באורגנים, הוצפתי לטייסת 105, ועברתי את הכביש ממש על יד. יחד עם שני חבריי, יופי, התמונה כאן, שני חבריי לקורס, אמנון שדמי וגדי אבירם, זיכרונו לברכה, וצפח אלינו גיורא אפשטיין מהקורס הקודם, קורס 45. עשיתי סולו על סמבד, מספר 12, אני בכוונה אומר את המספר שלו, כי דווקא עם המטוס הזה נפגעתי במלחמת ששת הימים, ועשיתי אותו ביולי 65. מכאן החלה תקופה של 10 שנים על הסמבד סער, עד 1975, שעשינו את טיסת הסיום, טיסת מבנה סיום סמבד סער בחיל האוויר ובחצור. ואני זוכר שהמקום היחידי שהגענו למקום במבנה היה בשבירה עם הרוח. שתפתי כמו שנאמר בשלוש מלחמות, ששת הימים, התשה ויום כיפור, באמצע עברתי מסדיר לאיש מילואים, ועברתי מספר מפקדי טייסת, כמו שלמה בית און, זיכרונו לברכה, שאני אדבר עליו יותר מאוחר, יאלו שביט, עודד סגי, זיכרונו לברכה, אריק איזוז, זיכרונו לברכה, שלמה שפירה, ייבדל לחיים ארוכים, חולדאי, ושמואל גורדון. במסגרת הערב אני מדבר על שתי גיחות לחימה בירושלים, אחת לילה ואחת בוקר, ואני אתחיל, יש לי על כל גיחה לספר, כי הייתי הכי צעיר, בין הצעירים ביותר בטייסת, ויש לי על כל גיחה שעה לספר, אני, בכמה דקות שיש לי אני אנסה לקצר. הגיחה הראשונה, כפי שאמרתי, היד בירושלים היו תותחי הלגיון הירדני והצבא הירדני, ירו על ירושלים לתוך השפלה, ואפילו לתל אביב הגיעו פגזים של הלונגטום, אבל הם לא הגיעו מירושלים, הם הגיעו מקלקיליה. בכל אופן, ההפגסה הייתה נוראית, וחיל האוויר נקרא לדגל. אנחנו, יאלו ומספר 2 היה דוקטור יגאל שוחט, ואנוכי הצעיר מספר 3, אמרנו עם פצצות ונורים. להזכירכם, דרך אגב, לעוד קריאה של המבנה, עד כדי כך ירדתי לפרטים בלוגבוק שלי, קראו דובק, סיגריות. התותחים אמרנו בהפעלה מוחלטת, כל המדינה הייתה בהפעלה, זה פשוט לא יאומן איזה חושך, לילה חשוך. הדליקו לנו את אורות המסלול לזמן קצר ביותר עד שאמרנו והסתלקנו לכיוון ירושלים. כמובן, כיוון וזמן מצומת המסלולים, הגענו לירושלים ודי מהר, יאלו היה הראשון שזיהה,
את הרשפים של התותחים. היה לנו קאסה שדיווח שאתם באמת, אני שומע אתכם ממש מעליי, זה פחות או יותר היה, והרשפים נתנו לנו את המיקום איפה לשים את הפיפר. זרקנו פצצה פצצה, כמו, לא היה ירי נונמם. וזה לא מטווח 100 קילומטר. לא. ונודע לנו יותר מאוחר שהפגיעות שלנו היו טובות מאוד. אני אמשיך הלאה לגיחה השנייה שהייתה ביום השלישי למלחמת ששת הימים. ואתם רואים אותה. נכון. הגיחה הייתה לאוגוסטה ויקטוריה. מי שלא יודע, אוגוסטה ויקטוריה זה מנזר שבנה המלך וילהלם בתחילת 1900, שהיה מיועד עבור אשתו אוגוסטה ויקטוריה. לימים זה הפך להיות מנחסניה ובית חולים, אבל הצבא הירדני השתמש במיקום הגיאוגרפי האסטרטגי להקים מחנה וביצורים, וכשכוחותינו הגיעו בכיבוש ירושלים למקום, נתקלו בהתנגדות חזקה מאוד, נאלצו לסגת נסיגה קלה וחיכו שחיל האוויר יגיע. אתם נראים פה די נמוך, זאת אומרת בתמונה... כן, אני אסביר למה, כי הפצצות שנסענו איתנו היו פצצות נפלם. תראו אותו מעל העצים. נפלם משליחים ב-50 רגל, הוא יעף נמוך. אחרי מלחמת 50 רגל. 50 רגל, מה אמרתי? אני פשוט מתפעל מהגובה הזה. 50 רגל. לא, 50 רגל זה ממש נמוך, וכל נונמם הכי קטן עלול לפגוע. אחרי ששת הימים הפסיקו עם הנפלם. קודם כל, אני רוצה לספר על המבנה. זה לא עובר לך בקלות היום. המבנה נקרא נשיא. המוביל של המבנה היה יליד ירושלים, גידי שוהם, שנמצא פה. אנוכי מספר 2, הצעיר בחבורה כמובן, עודד פלו מספר 3, ובנצי גייפמן מספר 4, זיכרונו לברכה, נהרג ביום האחרון של ששת הימים. להבדיל מטיסת הלילה שסיפרתי, היה זה בבוקרו של יום שטוף שמש. המראות של ירושלים, מעבירות בצמרמורת נעימה וקלה, התחלפו במראות של עשן הפגיעות מהמלחמה הקרקעית. כפי שאמרתי, חטיבה 35 של צנחני מילואים נתקלה בהתנגדות מסיבית, ואנחנו הגענו עם פצצות נפלם, 4 מטוסים, 8 פצצות, עשו את העבודה, כמובן היה קשר עם קאסה, וגם כמובן ביום רואים, בלילה, תקיפת הלילה, היינו צריכים לחכות לדיווח, אבל פה ראינו יפה מאוד מיד את התוצאה. אני יודע שהיו לפחות עוד מבנה אחד של הטייסת, אבל לא הצלחתי עדיין להגיע לארכיון צה"ל ולגלות גם את זה. כי חלק עוד מעט תראו מה גיליתי. הכי יפה היה לראות את תושבי ירושלים עומדים על הגגות, מנופפים עם הידיים. כמו ביום העצמאות. כן, ומאחר וטסנו שם נמוך, אז יכולנו לראות טוב. את... 1, 2. זה אני, זה לא אותה. ושמחתי מאוד לדעת ממך, משה, שסיפרתי את הסיפור הזה פעם אחרת, שאחד מהנערים שנופפו ומחו כפיים ומאוד התרגשו, לימים הפך להיות מפקד טייסת 105, ויותר מאוחר מפקד חיל האוויר.
אלוף במילואים, עידו נחושתן, אחד הילדים שעמדו וראו את הדבר הזה. קלוז'ר אדיר, תודה רבה לצביקה פה אני צריך להגיד שזו הייתה תרומתי הצנועה לכיבוש ירושלים ולהבאתו של הצעיר ומבטיח לחיל האוויר. אבל כשסיימתי את כל הסיפור שנתבקשתי, גיליתי דרך המרשתת, אתה יכול... זה מלחמת יום כיפור, תמונה ממלחמת יום כיפור. עוד אחד, בצבע, והאחרון חביב, כן, פה אני צריך רגע לעמוד, תסלחו לי, שנייה. זהו מברק תחקיר פעימם, מתייסת 105, ששת הימים, ואת כל הפרטים אתם בטח יודעים, מה שרציתי להראות זה אנשי המבנה, במספר 7, יאלו שביט, צביקה רוזנברג, שלמה בייטון ואיתן פלד. יצאנו לתקוף ברמת הגולן, ושם נפל סגן אלוף שלמה בייטון, ההרוג הבכיר ביותר במלחמת ששת הימים. כמובן שאני סיימתי את זמני, ויש פה תיאור שלהם, תחקור שלהם של הטיסה הזו, ו... אני מוכרח להזכיר עוד אדם אחד שחתום פה, סגן אהרוני יאיר, הוא היה קצין המודיעין שלנו גם בששת הימים וגם ביום כיפור, פרופסור שהקים את המכללה של בתל אביב, באוניברסיטת תל אביב, של מנהל עסקים. פרופסור אהרוני יאיר, נפטר לפני 8 חודשים. תודה רבה לכם. תודה רבה לך, צביקה רוזנברג. ואנחנו עוברים לאלוף משנה מילואים דובי יפה, שמגיע לטייסת 105 אחרי הקור, ומאז הוא כבר 40 שנה עובד בלשבת בפאנלים על הקור, זה עבודה, אני יודע כמה. אני מתחמק מפאנלים. כן, מתחמק מטילי, כן. ופה יש לך, אתה מגיע לפה לטייסת, לפיקוד על הטייסת, ומחכה לך הרצאה 19, מחכה לך חתיכת דבר, ויש גם ספיח מאוד, מאוד מעניין להרצאה 19, לא באותו יום, שהוא ספיח ככה בתנועה, ספיח בין העצים בבקעה, אחד הדברים המרתקים ששווה לשפוך עליהם אור, דובי יפה. ערב טוב. הקשר שלי עם 105 מתחיל, תרשו לי רגע אחד, היסטוריה. אני תוצר אופייני של ילד בשיכון משפחות. אבא היה אברהם יופה, יחד עם מנחם בר, קורס מינוס אחד, ספיטפיירים, מוסטנגים, כך שריח הגלייקול והדלק 120 אוקטן היה מוכר לי מאוד מילדותי. בתל נוף, אני מתחבר עם 105. יאלו, מפקד טייסת בסיסי, לפני שהוא הגיע ל-105 סמבט, ואבא מפקד הבסיס, ואומר ליאלו, תקשיב, ביום שישי אתה בא לצהריים פה, תכין שני מכונאים, שתי פוגות, והבן שלי יש בר מצווה, ואנחנו צריכים לארגן לו טיסה לכבוד הבר מצווה. וכדי שהאח שלו, רמי, לא יעלב, אז גם אותו צריך לטיס. אז אני מטיס את הבן שלי, אתה מטיס את רמי ויוצאים. וככה יצאנו, עם מפקד טייסת 105 לעתיד, יאלו, יום שישי בצהריים, מבנה מכונה, שתי פוגות, סיור ברחבי ישראל. זה חינוך תעופתי. רשמתם את זה, המפקדים יושבים פה בשורה הראשונה. גם אני אספר את זה, כי זאת אווירה של חיל אוויר אחר, שאני גדלתי בתוכה, וכשהגעתי ל-105 הייתי עדיין עם השרידים של האווירה הזאת. אני עדיין גדלתי בחיל אוויר, סיימתי קורס טייס ב-71, אבא כבר לא היה בחיים, לא זכר לראות אותי עומד במסדר. כראשון הבנים של דור המייסדים שהקימו את חיל האוויר. קצין גינה ב-107, מ-72, מלחמת יום הכיפורים, צוות אוויר רובטי בבית ספר לטיסה, מלחמת יום כיפור בדרך, ואחרי 8 שנים אני כבר סמ"ט א', צוות הקמה נץ,
בכנף אחד, תקיפת הכור, הפלות ראשונות, דרך אגב, מבצע שרק שאתה מדבר עליו, ההידרדרות התחילה כשהפלנו מסוקים בבקה, וכתוצאה מכך הסורים דחפו את מערך הטקה לבקה, ומי שם התחיל לגלל הסיפור שהיא... טקה לבקה. טקה בבקה. ואז אני, לשמחתי הגדולה, ואני אומר, התמזל מזלי, זכיתי בגיל 30, אחרי קצין גינת פה, להגיע ולהיות פקד טייסת בחצור. לא שמעת א', פקד טייסת, 30. ורב סרן צעיר, ומצאתי טייסת המצוידת ביותר, החדישה ביותר במערך הקורנס, עם האמל"ח המתקדם ביותר, ובעיקר עם קבוצה של אנשים צעירה. היה שם משהו בטייסת שלדעתי זה ה-DNA של הלוח השנים. זה לא ברזל של... מה-19, וזה לא אחת של 201, זה פה אווירה אחרת שנדבקתי בה. זכיתי כי כמה מפקדי טייסות, הקימו שם טייסת מגורדון דרך הודאי, דרך קריגר, ועם הצוותים שלהם, טייסת מקצועית, מוקצת, ועם אווירה צעירה. הצעירים קיבלו אותי במסיבת החלפת הפיקוד מקריגר, אתה יודע מה הציגו פה על המסך? אמרתי, נגיד, לא אגיד, מסיבת סמים שהצעירים ארגנו בטייסת. אבי הוא תפס אותי בסוף המסיבה, אמר לי, תקשיב, אתה מבין שזה כבר אחריותך הסיפור הזה? לא ידעתי שכבר היו סמים. בקיצור, התרבטתי מספר את זה לא דרך אגב. התנתות ראויה. ואז אני מגיע למחרת, אני רואה את החבר'ה הצעירים, כולם על אופנועים, שימו לב, כל הצעירים, שייקה גורדון וכל החבורה שם, שני הורים. ואמרתי, יש פה חבורה, צריך להשתלט על הסוסים דוהרים, אבל מצאתי קבוצה באמת מקצועית עם אווירה מיוחדת במינה. ולא רחק היום, 8 חודשים או 9 חודשים לאחר שהגעתי לטייסת, מצא את עצמי במלחמת שלג. גופן, סמת א', מרגו, סמת ב', מייפית, קיבל אותי כקצין טכני ואחר כך ורסקין החליף אותו. וביחד נכנסנו ל... כן, זו תמונה שאי אפשר להתעלם ממנה. אני בכוונה בחרתי את התמונה הזאת. כי כשגופן ומרגו וכולם קיבלו אותי, מי שקיבל אותנו באבוס, או בחדר אוכל, הייתה מאמא עזיזה. מאמא עזיזה... מי שלא הכיר את מאמא עזיזה, לא הכיר את 105 קורנס, במילים פשוטות. ואולי זה גם אחר כך המשיך עליהם מהברק. אני הייתי מת על הקטע הזה, להנחות מפירט ראשון, להגיע לחדר אוכל, השקשוקה שלה והקובנה שלה והריח הזה, לפני תחקיר, הולכים לאכול אצל מאמא עזיזה. בקיצור... אם אתה לוקח לכיוון של אותה גיחה ש... אני לא חושב שכולם... אל תדאג, אני תכף מגיע ואני לא אעריך. תן את היית האווירה, זה אנשים, עזוב אותך מבצעים. ארצב, אנחנו מוצאים את עצמנו, בעצם שלג מתחיל בתקיפה הראשונה, 105 פותחת את המלחמה הזאת בתקיפה של רביעה של גופן באצטדיון בביירות, שם היה מצבורי נשק של הפחה, ובארצב 19, כל הארמדה, כל ה-25 או 22 מטוסים שהיו לנו זמינים, כולם עם אגרופים סגורים וירוקים, פותחים את מטס הפתיחה של מבצע שלג, תקיפת הטילים בבקה. כמה אגרופים סגורים פגעו או לא, זה אנחנו נדבר פעם אחרת. אבל החוויה הזאת הייתה פתיחה מוחצת. בסוף המלחמה, גורן אז מפקד הכנף, ופה אני נוגע לדעתי בנקודה המרכזית שמובילה אותנו בתקופת הברק ומה שאנחנו חיים היום. שלג, סוף המלחמה, בגין אמר, לא יהיה יותר טקה בלבנון. למחרת הסורים נכנסו עם 4 גאשים SA-8 והתחילו לטייג בין החורשות של הבקה. הוא קם, הרימו מבצע, קרוי זה אני חושב נטישה, נתנו לא זוכר את השם, והתחילו להעמיד טייסות קורנס בענב המתן בשלושת הבסיסים כדי לנסות ולצוד את הגאשים האלה. עכשיו זה פעם ראשונה בעצם, תקנו אותי אם אני טועה, שבעצם יש לנו הולכה בזמן אמיתי של כוח תוקף בשימוש של מלאט או מזלט, תקראו את זה, קראו את זה, זה אבן, זה היה המזלט הראשון שטס בחיל האוויר. עכשיו, לא הייתה תקשורת, לא היה דאטה ליג, לא היה לנו מודיעין, אנחנו יומיים קודם קיבלנו אורטו פוטו שכיסו את כל הקוקפיט, ואנחנו עם ערימות כאלה של ניירות,
ולשמחתי קרה לי, עוד פעם התמזל מזלי, אבי ברבר פה? כן. אני צריך להתנצל, אבי. אבל עמדנו 201-105 בכוננויות, ענה והמתן, ואני רואה שכך עד היום את מבטו המאוחזב שאני חורף על פניו בעמדת המראה, ואנחנו אומרים, מפטרלים בתורנו, וזוכים להיות אחד מהשלושת המשמידים של ה-SA8, חוויה יוצאת דופן, שלדעתי היא בעצם התוותה את העתיד. מזלת, אז היה ידנית, כן, רמח מבצעים, אבי סלע יושב בבור, זהבן עם קרון תקשורת במירון, הוא רואה את התמונה, עולה על הקשר, מעביר לנו הנחיות, החורשה הזאת, השורה של העצים, מתחת העץ השלישי, יש גש SA8. המבנה שלנו זה, אני אילן ברה אמיתי, וגופן עם שני או מספר שניים, ואנחנו מפטרלים, מקבלים את ההנחיה לתקוף, ומזהים את הגש הזה בטווח של שנייה לפגיעה, שתי שניות של פגיעה. הזהבן מצלם, זה בעצם האססמנט הראשון של זהבן, של איך נראה תקיפה מהסוג הזה. פתחנו דומן. עד כאן. דובי יופי, אלוף משנה דובי יופי. הבן של אלוף משנה, אברהם יופי, זכרונו לברכה, ממש נדבכים בטייסת הזאת ובחיל האוויר. והדרמה הזאת גם בבור, שמתחילים לחבר את המסכים, פעם ראשונה לעשות את הסגירת מעגל, יש גם תיאורים על מה שמתחולל בסביבה של אביאם סלע, וניסים יוגב מספר את זה מאוד יפה. אירוע מדהים. סוגר את הפאנל הזה בשכפה שנראית כמו אתמול, אבל זה גם כבר 15 שנה, אלוף משנה מילואים, קובי רגב. משקל סגול. כן. אני עברתי הרבה מאוד טייסות בחיל אוויר, ולפני שהגעתי ל-105 הייתי בתפקיד ההשתתפות. לא טסתי בטייסת לפני, וכשהודיעו לי שאני מקבל את 105, אז מאוד שמחתי, אבל ידעתי שיהיה לי אתגר להכיר את האנשים לעומק. אני מגיע לטייסת שבוע וחצי לפני מלחמת לבנון השנייה, שבוע וחצי אחרי שנחטף גלעד שליט, ואני חושב שמה שחפר את כל התמונות, הסיפורים, זה בסוף אותו רוח של העקרבים. הגעתי עם הרבה חששות לטייסת, תקופה מורכבת, ואני זוכר את הכניסה לטייסת בפעם הראשונה, ומרגיש את אותם דברים שמדברים עליהם פה, שזה אותה רוח העקרבים. אותם הדברים האלה שנמצאים בקירות, שאי אפשר להסביר אותם, אבל כמובן הם באים מהמורשת ומהסיפורים שחלק מהם שמענו פה, ומיד הרגשתי חלק מהמשפחה. מיד הרגשה נעימה, ומיד אתה מרגיש את המקצועיות, ואתה מרגיש את הרצון להצליח במשימה. אז אני מגיע לטייסת, צביקי מקבל אותי כסמת א', אומר לי, קובי, אתה ער בלילות, אנחנו תוקפים כל לילה תקיפות מורכבות בעזה, ובבקרים אני מנהל את האימונים, וכך אנחנו מתחילים את הפיקוד. היום הראשון של מלחמת לבנון השנייה, 9 בבוקר, תדריך בטייסת. מתאר מורכב, מתאר חילי, טסים בשמיניות, מתארי אוויר-אוויר מורכבים. יושבים בתדריך בוקר. סירנה, צביקי ואני רצים לחדר המבצעים, יאנוש ויאל יחד איתנו. שני מטוסים, מטוסי זרית 83, פצצות חצי טון, אומרים לנו, לא יודעים מה קורה, טוסו צפונה, כוח מלא צפונה. אגף הטכני מוציא אותנו מהר מאוד, עם הרבה מאוד פאשן, ממריאים, חותכים צפונה, כוח מלא צפונה. אנחנו מגיעים לקו חיפה ושומעים את מילת הקוד, שהיא מכניסה הרבה מאוד אדרנלין, שזה חניבל. חניבל אומר, יש פה אירוע חטיפה, ואתה מבין שעכשיו יש פה משחק של זמן, ואתה צריך מהר מאוד לנסות לעצור את החטיפה. אנחנו עוברים לבקר, הרבה רעש המולה, אנחנו מטוסים הראשונים שחוצים ללבנון, אין מודיעין, אין מלטים, כל האירוע הזה קרה בהפתעה מוחלטת, ואנחנו מקבלים מטרה, צביקי מכניס אותה למערכת, מוצא את המטרה, הכוונה לחסום איזשהו גשר סמוך לגבול, אנחנו נכנסים לתקיפה, עוצרים אותנו. אומרים, חכו רגע, אנחנו רגע רוצים לבדוק כמה דברים. שולחים אותנו לצור,
לחסום איזשהו כביש אחר, נכנסים לתקיפה, עוצרים אותנו. ככה שלוש פעמים, ואחרי זה שקט, 10 דקות. אחרי 10 דקות אנחנו מקבלים מטרה בסדר גודל עצום בעומק השטח של לבנון, ובעצם אנחנו מבינים שהיכולת שלנו לעצור את החטיפה כבר לא קיימת, ועכשיו מתחיל אירוע מסוג אחר. אנחנו נכנסים לתקיפה, זורקים 4 פצצות, משמידים את המטרה. כשאנחנו חוצים קו לחזרה לישראל, צביקי ואני עוברים ל-0-0, למבצעים, ואומרים לנו את הדבר הבא. לעצור אימונים, אנחנו נכנסים למערכה צבאית, תתכוננו. ולוקח משהו כמו 9-10 דקות עד שאנחנו נוחתים, וכשאנחנו נוחתים, צביקי ואני עומדים ככה בצד, כי אלעד ומיכה כבר לקחו את מטוסי הספר, ומיד ממריאים לגיחה נוספת, ואני זוכר את ההתפעלות, וזו אותה רוח מיוחדת שיש בטייסת, שאתה רואה את הגף הטכני, רצים עם העגלות, רוצים להיות ראשונים, רוצים לחתור למגע, וזה היה פשוט אירוע מרגש, ובעיניי הוא חלק מהדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם פה. ונכנסו למערכה של 30 ומשהו ימים, תקיפות בבקה, משימות של תקיפת השעת חלד בבירות, דברים מדהימים, טייסת עם הרבה מאוד רוח שרוצה להיות ראשונה ולנצח. תודה רבה לאלוף משנה במילואים קובי ריגר. אני רוצה להגיד לכם שמה הבנו? הבנו שנרשמה מורשת קרב מרתקת בקדש ברמת דוד. כל מה שהיה לנו פה זה חצור, ואני מודיע לכם שכמו שזה נראה, מורשת הקרב המרתקת הבאה תירשם, אולי בימים הקרובים, אבל בגדול ברמת דוד. הכל יכול לקרות, אבל בגדול ברמת דוד, כי חוזרים לרמת דוד. תודה רבה לצביקה, לדובי ולקובי היקרים. תודה.